כל באישה הערווה. שמעת אישה שרה? אתה עובר עבירה. האדם מתחתן מביא זמרת, הוא מכשיל את כל הציבור. לא בגלל שהקול שלה לא יפה, בדיוק הפוך. לא שזה הדרת נשים. זה להאדיר את האישה, היא מאוד מיוחדת. וכל באישה ערווה, אדם שומע אותה שרה, מהרהר בה. תרצה, לא תרצה, זה הדין. אסור. נורא והיום. הרב פירר, שם ישמור אותו, שהוא כל כך עושה, וואו, כמה הוא עוזר לאנשים. כמה הוא עוזר לאנשים, איזה ארגון חסד מפחיד יש לו. איזה מומחה ברפואה, כמה מתייעצים איתו, חילונים, דתיים, ערבים, אינדיאנים, מי שאתם רוצים, עוזר לכולם. עזרה למרפא, זה מטורף. ועל מה עשו לו לינץ' בתקשורת? על זה שבאירוע שלו, שזה אירוע חרדי, למה הוא לא הביא אישה לשיר? זה כמו שאני אבוא לחילונים ויגיד, למה באירוע שלכם, באירוויזיון, לא הבאתם רב לתת דברי תורה? מה אתם אומרים? איך לא הבאתם רב לתת דברי תורה? מה לכהן בבית הקברות? תגיד, אתה משוגע? זה בדיוק אותו דבר. איך לא הבאתם רב לתת דברי תורה? באירוע של מרץ, איך לא הבאתם עכשיו רב שייתן פה הרצאה לחזק את כל החזור בתשובה, את כל המרץ? אתה משוגע? מה הפסח שלך עובד? מטורפים! מה הלך כאן? גברים ונשים בהפרדה. האישה שרה פה, הגברים שרו איזה שיר, ואיפה הנשים? ותיקח מרים הנביאה, אחות אהרון, את התוף בידה, ותצאנה כל הנשים אחריה, נשים לבד, שרות ורוקדות, לא עם גברים. שימו לב איך כתוב בתהילים. יעלו שמו במחול, בתוף החנון הזה אמרו לו, מה כתוב שם? זקנים, בחורים וגם בתולות. זקנים עם נערים, אומרים חזל תראה, פה כתוב בחורים גם בתולות, בחורים גם בתולות, זקנים עם, מי נמצא עם, עם מי? זקנים עם נערים, כן, בחורים ובתולות לא ביחד, בחורים וגם בתולות, הפרדה! מה זה? מה זה ביחד? זה עבירות!